אנחנו נמצאים מול החומה הראשונה, זו חומה המוזכרת אצל יוספוס, חומה מימי החשמונאים. אלה המחוברים מגדלים, כמו כל ביצור, מגדלים, חומה, אבל מה שמעניין פה, שאנחנו יכולים לראות שכבות שונות של החומה, כי החומה הזאת קיבלה עיבוי בימיו של הורדוס, כן? אם אנחנו עוד מעט נתקרב ונראה שהחומה נמצאת מאחורי העיבוי ההרודיאני, ואליה נצמדים מגדלים גדולים מאוד. אחד מהם הוא מגדל ההרודיאני בצד הזה, פצאל, איפיקוס, הוויכוח קיים, גם זה יש לו 40 אמה על 40 הבא. אבל הדבר המעניין זה לא רק שמדובר פה על מגדלים מהתקופה ההרודיאני. המגדלים האלה נבנו על מגדלים חשמונאים. אחת הדוגמאות זה המגדל האמצעי, איפה נמצאת הבמה כעת. מתחת לבמה אנחנו יכולים לראות את הבנייה החשמונאית, וגם בצד הזה את העיבוי ההרודיאני. אבל אני רוצה שנתקרב למגדל פצאל או איפיקוס. במגדל הזה אנחנו נראה תופעה מאוד מעניינת, אז בוא נלך לשם. לצידי אפשר לראות, או לצידי החומה אפשר לראות את המגדל ההרודיאני ששרד הכי גדול, המכונה פצאל, יש כאלה שאומרים איפיקוס, כפי שמוזכר אצל יוספוס, הרי הוא כינה את המגדלים על שם אחיו, פצאל, ידידו, איפיקוס, ומרים, אשתו. פה נמצאים שלושה מגדלים הרודיאנים. אלה בנויים על מגדלים חשמונאים, בדיוק כמו שהחומה הראשונה הובאה על ידי הורדוס. הורדוס השתמש בכל המפעל החשמונאי, כדי לבצר, ומה שהוא עשה, הוא בנה מגדלים יותר גדולים, יותר מפוארים. העדות הוא דווקא במגדל פצאל. בואו נתקרב ונראה על מה אנחנו מספרים. אנחנו נמצאים בנקודה שמגדל פצאל בנוי כמעט כולו על הסלע. פרט ל... אבן אחת שהיום יושבת על בטון, כי אנחנו שמנו בטון כדי לתמוך בה, אבל שם הייתה לנו אפשרות היחידה להיכנס מתחת למגדל פצאל בחפירה, שהייתה בחפירה לא פשוטה, כי זה היה יותר לסחוב אדמה מאשר חפירה מסודרת, מצאנו אולי הדבר החשוב ביותר. אבני בליסטראות וראשי חצים, שהם מעידים על כך שמתחת למגדל פצאל יש מגדל מהתקופה החשמונאית. כי אין שום סיבה שהדברים מתגלגלים מתחת למגדל. לא רק זה, בתעלה שנמצאת כאן והיום היא סתומה בגלל הגשם, מאות, עשרות אבני בליסטראות נמצאו, הכל שריד מאותו המצור שהטיל אנטיוכוס סידטס על ירושלים של החשמונאים.